הראשונות שמכירות אותה עוד מבטן אימה, ואני התחלתי באמת מאותו רגע שהגיע לאוויר העולם. אז תסלחו לי אם זה לא יהיה לכם כל כך מעניין. לאה היקרה שלנו, מזל טוב מיטב הברכות מקרב לב. היום בו נולדת היה עבורנו יום של שמחה ותקווה. פתאום הבליח קרן אור בביתנו. ביום בו נולדת, כאילו שיצאת לאוויר העולם, וכולנו היינו מוקסמים ממך, גם אז. כולנו התרגשנו ושמחנו עד מאוד, וקיווינו לעתיד טוב יותר שיגיע במהרה. היית התינוקת הראשונה שנולדה לקומץ היהודים שנותרו לאחר המלחמה הנוראה בעיר שלנו. כבר בילדותך התגלית בטוב ליבך, בהבנתך, כולנו רצינו לטפל בה ולשעשע אותה. כבר בגיל צעיר ניתן היה להפנים בהבנתך הרבה, כולם התלהבו ממך וניבאו לך גדולות. ולאחר שנים מעטות נולד לנו יעקב, אילנה, ואת, האחות הגדולה, עזרת לטפל בהם, כפי שקראתי במכתבים שכבר היינו אז בארץ. כעבור שנים של ציפייה עליתם ארצה כל המשפחה. ליבנו נתמלא בהתרגשות ובאושר אין קץ. כאשר הגעתם לרגע מיד נרשמת יחד עם יעקב ללמוד את השפה העברית בבית הספר בנהריה. שם הייתם תלמידים למופת. תוך זמן קצר שלטתם בשפה העברית והפכתם כמעט לצברים. ברכה וצבי שכנעו את ההורים להשתקע בפתח תקווה. וכאן לאה שלנו עשתה חיים. תמיד רכשה חברות רבות, הנה דוגמה פה, וכמובן למדה בהצלחה יתרה. כאשר סיימת את לימודייך באוניברסיטה, נישאת למנחם ז"ל היקר, ויחד הייתם זוג משמיים והקמתם משפחה נהדרת. לאה שלנו, אימא נהדרת, סבתא אוהבת ומסורה וחמה, אוהבת חברה, לא מצליחה אף אחד. יש לך לב רחב, רצון לתת ולהעניק, והכל בחיוך מקסים. לילוש היקרה, יכולת עוד לכתוב ולספר, אך כולם פה יודעים ומכירים אותך ויתרונותייך הטובות. מי ייתן ועוד שנים רבות תמשיכי ליהנות מכל אוהבייך, ושיהיה לך רק טוב בבריאות איתנה ובשמחה. אוהבים אותך ומחבקים ומנשקים שר עבודות. גם כן בשביל יש לך פה תודה.